אהלן, יש לנו טיפ קטן בשבילכם איך לעשות ריבועים, איחורים משיחים קיימים. יש לנו פה שיח של לימונית, לימון גראס, ואני רוצה להראות לכם איך להגדיל את השיח הזה שיהפוך להיות עוד הרבה שיחים אחרים. אז כמו שאתם רואים, הוצאנו חלק מהשיח, יש לו כבר שורשים, אפשר לראות, שיוצאים מהצדדים, אבל מכל שיח כזה, ויש פה, תסתכלו בתוך הדלי, יש פה עוד המון, כל זה משיח אחד גדול. יש לנו אפשרות לחלק אותו בצורה מאוד פשוטה. אתם רואים, יש פה בעצם גבעול אחד, כן, שיהפוך להיות שיח בעצמו, ועוד שניים נוספים. כל אחד מהם אנחנו מחלקים, בעצם משאירים עם כמה שורשים. ומה אנחנו עושים בסוף? אנחנו מורידים את כל העלים היבשים, מקלפים את זה ממש כמו בצל כזה. מקלפים טוב מכל העלים היבשים. את השאריות כמובן נשים בקומפוסט, שישמשו אותנו גם. אנחנו מנסים לנצל כמה שיותר מהחומר שיש לנו בזמינות, ואז אחרי שקילפנו את כל העלים היבשים, אנחנו נשארים עם איזשהו גבעול שיש עליו שורשים. שורשים אלה יתפתחו ויהיו עוד שיח בעצם גדול שיתפצל עוד ועוד. את זה אנחנו נשים בתוך איזשהו מכל עם אדמת שתילה שיש לנו כאן. בסדר? נשקה את זה, ניתן לזה להיות חצי צל חצי שמש כזה, עד שנראה מפה, מלמעלה, את הענפים, את העלים מתחילים לצאת ולגדול, ונשים לב שלאט לאט השיח הזה הופך להיות גדול. ככה אנחנו מרבים שיח אחד להרבה שיחים. בהצלחה לכולם.